שלום לכולם, מקווה שאתם מרגישים טוב. אז היום באו לבקר אותי, אחותי, שתי האחיות שלי הגדולות, יהודית ובת שבע, והם קנו לי אוכל, אני אראה לכם. הנה זה מה שהם קנו לי, לבבות עוף, שתי מנות וכבד ונקניקיות חריפות וסלטים. טוב, אז רציתי רק להגיד לכם שהיום שלחתי את המחשב שלי לתיקון, נתתי אותו לשליח, הוא לקח אותו, ועכשיו צריך רק לחכות שזה יחזור מתיקון, כנראה זה ייקח שבוע.